אתייחס רק לשאלה של אינדיקציה לניתוח בקע, ולא השאלות לגבי אולטרסאונד ודברים אחרים. אנחנו יכולים ללכת אחורה למאה הראשונה לספירה בספר של צלסוס על הרפואה. והוא מסביר מה זה בקע. בקע זה קרע של השכבה אשר מחזיקה את המעיים בתוך הבטן, וברגע שיש קרע, האומנטום או המעיים עלולים ליפול מתחת לשכבה הזאת ולהיכנס לתוך שק האשכים. והוא מציין שהיוונים קוראים למצב הזה אנטרוצלה ואפיפלוד, או אפיפלוצלה, ולעומת זאת, סתם ברומא, ברומא הם משתמשים במונח המגעיל, כמו שהוא קורא לזה, שזה הרניה. ומכאן באה המילה בעברית של שבר, כי הרניה זה קרע או שבר, ולכן המילים העבריות של שבר או בקע, שאנחנו הרבה פעמים מזלזלים בשם שבר. והרניה זה הפירוש של השם בלטיני. והוא מסביר שברגע שעשינו את ההבחנה, אנחנו צריכים להתחיל לדון בדרך הטיפול הטובה ביותר. וקודם כל הוא דן באלה שהטיפול בהם הוא על ידי הסכין, על ידי ניתוח. אבל אנחנו לא ניכנס לפרטים האלה. אבל אם החולה הוא זקן ויש לו מחלות אחרות, ואם הבקע הוא גדול ביותר ורגיש וכואב, הרי זה כבר מאוחר מדי בשביל לתקן את הבקע הזה, ולכן אנחנו נזקקים לטיפולים חליפיים. אנחנו ניקח יריעת בד ונספיג אותה בזרעים של פשטן אשר הורתחו קודם לכן בדבש ויין, ונשים על זה על הבקע. אבל בינתיים אנחנו גם נטפל בזה על ידי הקזת דם, ונקווה שהטיפול הזה יעזור לחולה. הטיפול הזה היה מקובל עד שנת בערך 1700, סוף המאה ה-18, ואם מסתכלים באנציקלופדיה הבריטניקה של במדורה הראשונה שלה, שיש שם טריטל שלם על כירורגיה, זאת הגישה המקובלת עד אמצע המאה ה-18. אבל בואו נעבור קצת הלאה. השאלות נשארו, ונשארה השאלה האם אנחנו מנתחים או לא מנתחים. ואם אנחנו מחפשים באינטרנט, באתר של ה-NYU, כתוב במפורש ב-2001 שכל הבקעים המפסיקים צריכים לעבור ניתוח כדי להקטין את הסיכוי של כליאה וסטרנגולציה של המעי. והדברים לא הרבה שונים בטקסטבוקים השונים בכירורגיה. אם אנחנו נכנסים לספר של נורטון ב-2001, כתוב שבצורה מסורתית כל הבקעים צריכים לעבור ניתוח, מאחר והם יגדלו, הם לא ייסוגו, והם עלולים לגרום לחסימת מעיים ונמק של המעי. הראשון, הטקסטבוק הראשון בכירורגיה אשר מעלה את השאלה הוא הספר של קאסין, אני מקווה שככה מבטאים את השם, או צ'אסין, אני לא יודע, ב-2002, והוא מעלה לראשונה את השאלה האם כל בקע מפסעתי מצריך ניתוח. אבל אנחנו רואים שבהמשך השאלות האלה לא מקבלות מענה. בספר של סאביסטון שאנחנו משתמשים בו ללימוד הסטודנטים והמתמחים, מדורה 17, כתוב שמרבית הכירורגים ממליצים על ניתוח לאור המהלך הקליני שלו שקודם שמענו עליו. בספר הידוע של קמרון הוא מפרט קצת יותר מדוע יש לנתח את הבקע, כדי להקל על הסימפטומים, למנוע את ההתקדמות שלו, למנוע סיבוכים בגלל נימוקים כלכליים, ולהקטין את הסיכוי, וכמובן כשיש כליה או סטרנגולציה, בניתוח דחוף לתקן את הבקע. בספר של שוורץ הוא מצטט את המונח watchful waiting, אבל הוא מציין ב-2005 שאין עדיין נתונים לגבי הסיכון וההצלחה של watchful waiting לעומת אינדיקציה לניתוח, ולכן הוא ממשיך וממליץ על תיקון כל בקע מפסעתי גם אם הוא אסימפטומטי. בספר של גרינפילד הוא מגיע למסקנה דומה שכל בקע צריך לנתח עד אשר אנחנו נצבור אינפורמציה נוספת. אבל למעשה יש אינפורמציה כבר מאמצע המאה ה-19. מרפאת הטרס בפריז, זה מרפאה של חגורת בטן, חגורת שבר, עקבו אחרי חולים במשך 4 שנים, והסיכוי לכליאה או לסטרנגולציה נמוך ביותר, בין 3 ל-4 ל-1,000 חולים לשנה. ומספר זהה כמעט נמצא בבוגוטה, בקולומביה, אשר בדרום אמריקה, במעקב של מספר שנים, הסיכוי היה מאוד מאוד דומה והמספרים מאוד דומים. גרינפילד, שתכנן את המחקר שלו, שתכף נזכיר אותו, שכולכם מכירים, העריך שהסיכוי הוא 1 לכ-350, או קרוב ל-370 חולים באנשים צעירים, והסיכוי הזה יורד ל-1 ל-3,000 lifetime risk, זאת אומרת, הסיכון, משך כל החיים, לפתח כליה.
זאת אומרת שהסיכון לפי הערכה מבלי בדיקה בהערכה של גרינפילד הוא נמוך ביותר. זה היה לקראת התכנון של המחקר האמריקאי. לפני שנתיים, בעקבות ויכוח שהיה לנו במחלקה האם לנתח או לא לנתח וקע אסימפטומטי, עשיתי סקר לא מדעי בין מנהלי המחלקות הכירורגיות בארץ, ואלה התשובות שקיבלתי. בודדים הסתפקו בכן ולא, הרוב ניסו לנמק, ניסו להגיד, לשאול אותי שאלות בחזרה, האם הוא צעיר כזה, האם הוא צעיר כהוא, עד כמה זה מפריע לו. לפעמים הנימוק היה, אם זה בקע ישיר אז כן, אם זה בקע לא ישיר אז לא, לא הבנתי איך מבחינים בין השניים. אם זה גבר מבוגר חולה, אז אמרו, אם יש לו מחלת ריאות כן, אבל אם יש לו מחלת לב לא. ואנחנו רואים שדווקא באנשים מבוגרים ובריאים, הדעות היו כמעט זהות בעד ונגד ניתוח. בבית אסימפטומטי גם איתך דיברתי אז בטלפון, פרופסור קלאוזנר, עם רוב האנשים, המחקר הוא מאוד לא מדעי, זה היה בטלפון, לא בצורה כתובה, אבל רוב מנהלי המחלקות שאלתי אותם את השאלה הזאת, ועוד כמה אנשים כירורגים בכירים. אלה התשובות שקיבלתי. אני רואה אתם רואים שהרוב צודדו בעד ניתוח, ובעצם המצב הוא זהה בין אנשים צעירים ובריאים לבין אנשים מבוגרים וחולים, ודווקא איפה שישנה קצת יותר סטייה, זה באנשים המבוגרים הבריאים. מבוגרים הכוונה היא מעבר לגיל 60, כמו שדדי אמר קודם, זה משתנה מה זה מבוגר ולא בהתאם לשואל. כמו שפרופסור זלץ היה אומר, listen if he's 65 is not that old, ובמשך השנים אחר כך הוא אמר, listen if he's 80 is not that old, וככה זה ימשך. גם אנחנו פה. אני אצטט מספר מאמרים, זה מאמר של דוקטור רוחנה שכבר צוטט בכינוס הקודם עם דדי פוזנר ופרופסור דרזניק, אשר בדקו 67 חולים שנותחו באופן דחוף וישבו אותם ל-200 חולים אקראיים אשר נותחו בצורה אלקטיבית, ואנחנו רואים שהתחלואה היא הרבה הרבה יותר גבוהה אצל החולים אשר נותחו בצורה דחופה, והתמותה אצלם הגיעה ל-6%, מספר שהוא זהה לאחת העבודות שפורסמה בארצות סקנדינביה, וישנן מספר עבודות שהגיעו למסקנות, למספרים דומים, כולן עבודות רטרוספקטיביות, לעומת עבודה אחרת מארצות סקנדינביה שהראתה שהתמותה בניתוחים דחופים היא כמעט זהה לניתוחים אלקטיביים. המסקנה של דוקטור רוחנה וחבריו בבית חולים השרון היא שחולים מבוגרים אשר להם מחלות רקע קשות עם בקע אסימפטומטי צריכים לעבור ניתוח אלקטיבי כדי להקטין את התחלואה והתמותה. לעומת זאת, הם נשארו עם השאלה מה הטיפול המועדף בחולה אסימפטומטי ללא מחלות רקע. מאוחר יותר, כולכם מכירים את המאמרים שפורסמו בשנה וחצי האחרונות. המאמר הגדול ביותר והחשוב ביותר פורסם בג'אמה על ידי פיץ גיבונס וחבריו, שהם בדקו קרוב למעלה מ-700 חולים. 20% מכל קבוצה עשו קרוס אובר לקבוצה השנייה. חצי עברו טנשן פרי ריפר וחצי לא נותחו. והמסקנות שלהם היו שבמעקב של שנתיים, אחוז דומה של החולים סבלו מכאבים, אלה שנותחו ואלה שלא נותחו. אלה שסבלו מכאבים לפני הניתוח, היה שיפור באיכות החיים שלהם, אבל אם היה להם כאבים לפני הניתוח, אז לא ברור לי בדיוק איך זה בקע אסימפטומטי. הסיכוי לפתח כליה היה נמוך ביותר, והיה 1.8 ל-1,000 חולים לשנה. מצד שני, כ-30% סבלו מסיבוכים מיידיים שלאחר הניתוח. סיבוך היה מהמטומה, כאבים, זיהום בפצע הניתוח, עם הפרעות ארוכות טווח, של עד 4 שנים, שזה למעקב של החולים האלה, ב-1.3 עד 1.7% מהחולים, עם 1.4% חזרה, והמסקנה שלהם היא שניתן להשגיח על החולים האלה בצורה בטוחה, מבלי לנתח אותם ומבלי לסכן אותם. וכשהיה אדיטוריאל באותו עיתון, המסקנה הייתה דומה, ושלא צריך לתקן משהו שהוא לא שבור. והוא גם משפט נוסף אומר שמאוד יכול להיות שהתהליך שאנחנו נעבור, או שהחולים יעברו ואנחנו נעבור גם יחד, הוא כמו אבנים אסימפטומטיות בכיס המרה, כמו ניתוח פרוונטיבי לטונסילקטומי, או אפילו הייתה תקופה שחלק אולי עוד זוכר,
של ניתוח פרבנטיבי לאפנדקטומי, בעיקר חיילים אנגלים אשר נשלחו למזרח הרחוק, הציעו להם לעבור אפנדקטומי לפני שנשלחו לשם. אותה קבוצה, או חלק מאותה קבוצה, עשה מחקר אחר, גם כן על קרוב ל-700 חולים, והפעם בדקו את העלות של שני הטיפולים השונים, זה פורסם בשנה שעברה בג'ורנל של ה-College of Surgeons, והגיעו למסקנה שהניתוח, יחד עם מעקב, לעומת השגחה, יחד עם מעקב ממושך, הרי שהמעקב היה הרבה יותר זול מאשר הניתוח, ולכן הם שוב מצדדים בהשגחה לעומת ניתוח בבקע אסימפטומטי. מאמר אחר שפורסם ב-Annals of Surgery, ואני לא מחדש לכם שום דבר, מאנגליה של אודווייר, הם לעומת זאת עשו רמדומיזציה של 160 חולים, וראו לעומת זאת שהכאב היה דומה בשתי הקבוצות לאחר הניתוח, אבל אלה שסבלו מכאב לפני הניתוח, ושוב נשאלת השאלה, אז מה זה בקע אסימפטומטי, היה שיפור באיכות החיים שלהם, היה שיפור באיכות החיים שלהם אם הם עברו ניתוח לעומת אלה שרק ישגיחו עליהם. והמסקנה שלהם הייתה שהניתוח אינו מגדיל את השכיחות של כאב לאורך זמן, שהניתוח משפר את איכות החיים, מקטין בצורה משמעותית את הסיבוכים ואת הסכנה לחיים, ושמרבית החולים, גם החולים הקשים ביותר עם מחלות רקע קשות, יכולים לעבור ניתוח, אם בהרדמה מקומית, אם בהרדמה אזורית ואם בהרדמה כללית, ולכן צריך להציע להם את הניתוח הזה. באדיטוריאל, אבל, על אותו מאמר, מי שכותב את זה מגיע למסקנה בדיוק הפוכה. הוא לקח את שני המאמרים האחרונים שהזכרתי, את זה של פיצגיבונס וחבריו, ואת המאמר הזה של אודווייר, ומגיע למסקנה שלוקח 400 חולים, או קרוב ל-400 חולים ביחד, ואומר, הסיכוי לכליאה וחנק של המעי הוא נמוך ביותר, אלה שיש להם כאבים, כלומר הם לא לגמרי אסימפטומטי, ייהנו מהניתוח והכאבים שלהם יוקלו. חלק גדול מהחולים, ואת זה אנחנו צריכים להסביר לחולים, עלולים לסבול מכאבים אולי יותר חזקים אשר לפני הניתוח והמהלך של אחר הניתוח. המעקב אחרי החולה בדחיית הניתוח, כרוב לוודאי הם בטוחים, ויכול להיות, אומנם מסיים את זה בסימן שאלה, יכול להיות, שלחולה עם מחלות רקע קשות וסיכון ניתוחי מוגבר, יכול להיות שאנחנו יכולים להשגיח עליו בצורה בטוחה. ולכן לסיכום, אנחנו נשארים לפי דעתי עם השאלה, האם להמשיך ולפקוח עין לחולים, או האם לנתח אותם או להקיז להם את דמם. תודה רבה.